פטריק וחבריו. לחלוק. או, היי פטריק. אתה בונה בניין מקוביות העץ? הנה מגיע סם. סם המסכן, גם הוא רוצה לשחק, אבל פטריק לא רוצה לחלוק את הקוביות שלו. או, גם אייבן ומימי משחקים בקוביות, וסם מצטרף אליהם. כנראה שלבנות בניין מקוביות לבדך זה לא כזה מהנה, נכון? כן, לחלוק זה מהנה. הנה מגיעה ג'ולי, והיא מחזיקה עוגה. או, זהו יום ההולדת של פטריק. כבה את הנרות, פטריק. יום הולדת שמח, פטריק. עכשיו אתה יכול לאכול מהעוגה שלך. אתם חושבים שהוא יחלוק עם חבריו את העוגה? כן, פטריק זכר לחלוק את העוגה עם חבריו. נראה שלפטריק יש רעיון. פטריק, לאן אתה הולך? עפרונות צבעוניים? אתה רוצה לחלוק גם אותם עם חבריך? או, פטריק רוצה לחלוק את שיעורי הבית שלו. טוב, פטריק. לצערנו, את שיעורי הבית אתה לא תוכל לחלוק.
פטריק וחברים היא הפקה של K-Kids.